אנחנו צופים עכשיו בבית תת-קרקעי שמוסווה. אי אפשר לחשוב כמעט שזה בית. ואיך שמפעילים אותו? אתה פותח את זה, לוחץ לכפתור הזה. הדשא נופל ואז אתה מגלה את הפתח. הנה הפתח. טן, טן, טן! סוגר את זה עוד פעם. או, וככה סוגרים. טדם! אני יורד. ואגב, החלון זה מגלה לכם ספוילר. ספיי, לא. זה ארון, ואנחנו נכנסים. זה בריכה. ממש, אבל ממש גדולה. יש מיטות של סוף מסביב. וגם תיבות אוצר. וזה מראה גם שני קומות. זה אקווריום. בפתח הזה אנחנו מכניסים עוד דגים. יש בו מונפחות וסלמונים. איפה שמתי את זה? טוב. וככה סוגרים. אני הולך עכשיו לחדר התלבושות. אלה החרבות אולטרה, ובצד השני יש את החרבות הרגילות. ובדרך כלל כחול זה יהלום, זה שנראה כמו כבשה, הוא נגד שמש, זהב זה הצהוב, כסף זה אפור, וצלבושת מעץ, הגנה מעץ. הנה הרגילים, ופה האולטרות. היהלום הוא הכי חזק. יש פה חץ וקשת אולטרה, העמות הזה ששמים עליו את הצלבושות, וספר שמלמד איך עושים אותם אולטרות. זה הדבר הזה שמגבירים את החוזק של הנשק שלך. חדר שיקויים, ניסויים כאלה זה. ואנחנו עוברים למקלחת. יש פה דוש, זה הביוב, יש פה דוש שמופעל ברגע של לחיצה. הנה. יש פה אסלה, אמבטיה וכיור, ותיבות אוצר ועצים. העצים זה לקישוט אגב. צפה, המים הזה יותר טוב. כספת ענקית, שירותים בתוך הכספת. זה עשיר מאוד, אבל מי שגר פה. אנחנו הולכים למרתף. מקלחת, לא, זה חדר ניסויים, בצד השני זה מקלחת. מקלחת, אותו אמבטיה, אותו כיור, אותו אסלה ואותו דיוש. שירותים, סלון, פה יש פה טלוויזיה ענקית וגם פלייסטיישן, שטיח ענק, ארוך וספה ענקית. וזה חדר האוכל, פינת האוכל, שולחן גדול, מטבח מאחורי זה, וגם תיבות אוצר מסביב עצים. אנחנו עולים עכשיו לקומה השנייה, מעל המרתף ומעל הקומת קרקע. פה יש מטבח וחדר פינת האוכל. עשיתי חדר שינה לאחותי מיקה. אני לא הולך לישון בו אם אפשר, אי אפשר. שירותים בתוך החדר שינה הזה וארון בגדים. אני עושה פה סיבוב ליד האוצרות. אגב, זה גם האוצרות של כספת, זה. זה החדר שינה שלי. זה השירותים. יש פה פינת אוכל. שני מיטות וארון בגדים. וזה הבית שלנו. סיום הבית.
איך יוצאים מפה? מפה? יוצאים מפה משם. וגם הכפתור הזה שלחץ מתחת לאדמה הזה, גם אפשר לצאת. טאדו! תפגשו אותי בפעם הבאה. יאללה, יובל הגמרי. סוף הבית.